כן, ובמשחק על תארת הליגה הלאומית, נצרת עילית ממרתפי ליגת המשנה אירחה את הפועל רמת גן המוליכה הגאה, וזה היה הערב שרשום על שמה של נצרת עילית, שעלתה ליתרון 1-0 כבר בדקה העשירית משערו של אחמד דיאב, אגב שער שישי שלו בגביע עד עכשיו. הפועל רמת גן בהרכב מאוד חסר, עסוקה במאבקי העלייה לליגת העל, חזרה למשחק באדיבות הנגיחה הקסומה הזו של ליאור אסולין, זוכרים? 1-1. כמה דקות מאוחר יותר הגיע המהפך של הפועל רמת גן. הביצוע היפה הזה של אופיר חמו, שנדמה היה שרמת גן תשייט לה לעבר ניצחון קליל מול יריבתה לתחתית. או אז החלו הטעויות של רמת גן, או ליתר דיוק ההצגה של נצרת עילית, שימו לב לחוסר התאום שם בין שני שחקני ההגנה. שתי התשובות נכונות. בדיוק. גם חוסר תאום, גם... ובסופו של דבר ביצוע מדויק של אודיבה שכובש את השער היפה הזה, ועם שערים יפים עסקינן, מה תאמרו על הביצוע המושלם הזה? השער היפה של הערב, יניב דרעי, זה השם, הגיע לנצרת עילית אחרי קריירה יפה באסי גלבוע, וזה המהפך של נצרת עילית, 3-2, ובמצב הזה אדריאן פרננדז עם פנדל לרמת גן. שולח אותו גבוה, הבלם שהכשיל שם וסידר את הפנדל בבלולה, מודה לאלוהים. וכשרמת גן שולחת את כל הכוחות ההתקפיים של הקדימה, נצרת עילית בקלות כובשת את הרביעי, עושה הפתעה עצומה במושגים של ליגה לאומית וגם במושגים של גביע המדינה. מדיחה את מחזיקת הגביע מ-2004 ועולה לרבע הגמר. נצרת עילית בעונה עגומה בליגת המשנה, לפחות הולכת עם זיכרונות נעים מהגביע. ליאור שרון לוי, הוא כובש השער הרביעי. 4-2 לנצרת בסיום.